פרק יוד בית. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. ויאמרו, הרק אך במשה דיבר אדוני, הלא גם בנו דיבר וישמע אדוני. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ויאמר אדוני פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד, ויצאו שלושתם. וירד אדוני בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. ויאמר, שמעו נא דברי, אם יהיה נביאכם אדוני, במראה אליו אתוודע, בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו, ומראה ולא בחידות, ותמונת אדוני יביט, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי ומשה. וייחר אף אדוני בם וילך, והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג, ויפן אהרון אל מרים, והנה מצורעת. ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני, אל נא תשת עלינו חטאת אשר נועלנו ואשר חטאנו. אל נא תהי כמת אשר בצאתו מרחם אמו, ויאכל חצי בשרו. ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפא נא לה. ויאמר אדוני אל משה, ואביה ירוק ירק בפניה, הלא תיקלם שבעת ימים, תסגר שבעת ימים מחוץ למחנה, ואחר תאסף. ותסגר מרים מחוץ למחנה שבעת ימים, והעם לא נסע עד האסף מרים. ואחר נסעו העם מחצרות, ויחנו במדבר פרן.